רוצה לבקש ממך משהו. אני רוצה שתתני לי לקחת את זה איתי, טוב? כי אני חושב שהסיפור הנורא הזה, הוא יעזור לי להסביר לכל מיני שועי עולם שבאים למשרד שלי, מרחבי העולם. מה ההבדל בין עם ישראל לבין אויבינו? כן? בשעה שאויבינו, תאוות רצח, קטלו את שתי הנשמות הטהורות האלה, שהכוחות שלנו היו בטורקיה והצילו ילדים, כן? הצילו ילדים. הם רוצחים ילדים, אנחנו מצילים. ישראל רחמנים. הם... זה קשור, אני רוצה שיסתכלו. כן. בתמונה האלה, בעיניים של הילדים האלה, תאמין לי, זה שירות קשור לעם ישראל. נכון, בוודאי. אני מבקש את רשותך, את מאשרת לי. בוודאי, בוודאי, מה ש... חושבים פה מיום ראשון בבוקר, מגיעים לפה מכל הארץ, מכל הסוגים, מכל המינים. מכל העדות. מכל העדות וכל המגזרים. ובאים פה נשים, באמת, אני כל הזמן אומרת, אני יושבת באוהל אחד, אני יושבת באוהל שני, אבל... אני אומרת, בכל רגע נתון, יש לי לפחות 50% מהקהל שבא לנחם אותי, שהוא בכלל לא מכיר אותי משום צומת, ועוד פה נשים ובוכות בדמעות. כן. אני אומרת, זה רק העם שלנו? באמת, יישר כוח לך. ולכל הילדים המקסימים והנהדרים, ולסבים ולסבתות.